ואז נפלתי, הייתי עם תיגב 40 קילו ונשק פה פמאס, ואז הוא התחיל פשוט לבעוט, נעליים מרופדות סנטימטר פלדה, ואני זוכר שפשוט הדם התחיל לזרום רגיל מהאף, ואני זוכר שבתודעה שלי אמרתי, וואו, יונתן, אתה בן 18.5 ואתה מת. שלום, שמי יונתן בן דוד, אני נולדתי בצרפת וגדלנו בבית שהמסורת, ימי כיפור, חגים, היו מנת חלקנו. בשלב מסוים בחיי אמא שלי נחשפה לתנ"ך ולברית חדשה. הספר הזה, התנ"ך והברית החדשה בצרפתית, נשאר אצלנו בבית, ואז אני התחלתי לקרוא אותו. הייתי קורא אותו בלילה, הייתי מגיע לבית ספר קצת שפוך, עייף בבוקר. אני יכול להגיד שלא רציתי לעשות לעצמי הנחות ולנהוג בקיצורי דרך. והטלתי ספק בכל הדברים, בכל התנ"ך והברית החדשה שלימדו אותי שככה זה, ושאני לימדתי גם את עצמי, באמונה שלי, הטלתי ספק בכל דבר ובישוע. ניסיתי את כל התורות של המזרח, מדיטציות, ופשוט חיפשתי כמה שיותר דברים אחרים, חוץ מהידע שלי בתנ"ך, בבורא עולם, בישוע. בגיל 18 התגייסתי להנדסה קרבית. אני זוכר היה לי ויכוח עם חייל בשם קוריש, והוא כל יום היה מבקש ממני דברים. הייתי נותן לו, ויום אחד אמרתי לו, תשמע, אתה לא אומר תודה ולא בבקשה, היום יש לי ואני לא נותן לך, זה היה על סיגריה. אמרתי לו משהו בעברית לא במקום, והלכתי לשירותים, ושם הוא תקף אותי, מכת של הרובה בתוך הרקה, קיבלתי עיוורון, ואז נפלתי, הייתי עם תיגב 40 קילו ונשק פה פמאס, ואז הוא התחיל פשוט לבעוט בנעליים שלו, נעליים מרופדות סנטימטר פלדה, ואני זוכר שפשוט הדם התחיל לזרום רגיל מהאף, ופה אני זוכר שהתנתקתי מהגוף, אני זוכר שיצאתי, ואני זוכר שבתודעה שלי אמרתי, וואו, יונתן, אתה בן 18.5 ואתה מת. ובלב אמרתי, אלוהים, אם אתה קיים, תעשה משהו. סיימתי את המשפט בלב, ראיתי קרן אור מצד ימין, גודלת, נכנסת לי פה במפתח הלב, מחזירה אותי לגוף. אני זוכר שקמתי ככה פה, ו3 פעמים אמרתי, אני הורג אותו, ובום, נפלתי לתרדמת, 3.5 חודשים. אני זוכר שהייתי מחובר למערכת הנשמה, ובמשך 3.5 חודשים אני זוכר, פה הצוות הרפואי, אני רואה את עצמי עם צינורות ומונשם. אני זוכר בן אדם שפשוט ראיתי אותו מהגב, הוא היה עם גלימה לבנה, וגם שערת פה, שפשוט עמד שם כל התקופה שהייתי 3.5 חודשים. מוציא את הרוח הזאת של שנאה שהייתה בלב שלי, ושלמעשה הרגה אותי. חזרתי לגוף שלי, בכיתי במשך 2 שעות רצוף. קודם כל הרגשתי סוף סוף שאני כבר לא נלחם עם המוות, אני מרגיש טוב. ואפילו הגוף שלי היה נראה יותר חזק פתאום. אלוהים נתן לי לב חדש, היה לי לב מלא חתכים וצלקות. סלחתי לרוצחים שלי, סלחתי לקרובים שלי. אם אני יכול להגיד מה ישוע נתן לי ביד, זה המפתח של החיים, סליחה. לסלוח. כישראלי, כעברי, כיהודי, אני אומר שאי אפשר בארץ ישראל לוותר, לזלזל או להתעלם מישוע. בן אדם בשיעור קומה שכזה, כאילו אנחנו מעריצים את הרמב"ם ואת הרמב"ן, ובאמת יש לנו כותבים, יש לנו מחברים, יש לנו פשוט אנשים מדהימים. אבל אחד, כלי כזה, קליבר כזה, כאילו, כאילו משלנו, בן אדם ברמה כזאת שדיבר כל כך עמוק, כל כך ישר, כל כך חזק, מה? אנחנו אומרים, אוקיי, זה לא בשבילנו, זה בשביל הגויים, חלאס. בסדר, נתנו אותו 2000 שנה, אבל זה שלנו. תבדקו, לא מתאים לכם. תמשיכו את הדרך שלכם, אבל לפחות תבדקו. הוא ניצח את המוות, את השטן, את החטא. מי עוד עשה דבר כזה?